שלום לכם, אנחנו בתוכנית משדרות שלום, היום עם אמהות למען החיים, נשים ערביות שהתארגנו וזועקות די להרג הבנים. אמיר תדמור יספר על בית המדרש היהודי מוסלמי בגוש עציון, איך השילוב הזה עובד בכל זאת בשטח. וגם עם ריטה ברוטניק, ששבה מפולין אחרי פעילות הומניטרית בקרב נשים אוקראיניות. שלום לך, דוקטור רבי אבסיס. שלום לך דינה. ببرنامجنا اليوم سنتحدث مع وطفة جبالي من مؤسسات أمهات من أجل الحياة وهي مجموعة نسوية عربية وهن سوية يصرخن بأعلى صوت وبألم كبير كفى لقتل الأبناء. سنحاور أيضا أمير تدمور والذي سيحدثنا عن المركز اليهودي الإسلامي بجوش عتسيون وكيف يتم هناك العمل الميداني وسننهي لقاءنا مع زميلتنا ريتا برودنيك والتي شاركت بمجموعة من أجل دعم وتدعيم النساء الأوكرانيات بالحرب الجارية هناك. איתנו גברת וטפה ג'יבלי, היא מאמהות למען החיים, מייסדות הארגון, שבעצם הוקם בעקבות אירוע טרגי, כשהבן שלך נורא בסופרמרקט המשפחתי. וטפה, אם תוכלי בבקשה לספר לנו על הארגון הזה, על מטרותיו, מי נמצא בארגון? הארגון זה אמהות, כאילו קראו לה ארגון אמהות למען החיים. המטרה מהארגון הזה, כי אנחנו כמו כולם, אנחנו אמהות שותפות בכאב, לא יותר. וזה התחיל בלא תוכנית, התחיל כזה בהצעדה ב-2020, התחילה באימא שנרצח הבן שלה היחיד, ולצערי המשטרה לא פענחו את הרצח של הבן שלה, ומערוב שהיה לה כזה קשה ולא יודע מה לעשות, החליטה לקום ולעשות, ללכת לבית הנשיא בירושלים. ואמרה ככה במילה, אני לא מעניין אותה אפילו, אני אלך ברגל. וזה כן, משהו קרה, ואני ראיתי את זה במקרה בפייסבוק, שהאימא הזאת קורה לאמהות, ולמי שרוצה להסתרף אליה, אני לא חשבתי בעמיים, מיידי באותו רגע הסתרפתי אליה, ועשינו, הייתה את הצעדה, כאילו הרבה נשים הסתרפו אלינו, הרבה אמהות שכולות הסתרפו אלינו, ובתוך הצעדה ראינו שזה, כן, יש הרבה נשים מקשיבים לאמהות, רוצים לשמוע וזה, אז יום אחד אני, הצעדה הייתה 6 ימים. באמצע הצעדה אני, וואלה, נזכרת באמהות, אמהות לבשות השחור, אמהות בשחור. זה היה לא מזמן, הייתי ילדה גדולה, זה מזמן קרה, אבל הייתי גדולה וראיתי איך הם השביעו על המדינה ואיך הם, כאילו, אני מספרת לה, המנהיגים שהיו אותנו וזה. אני מעוניינת ואני רוצה לעשות, בשבילי כאילו לקחת את האמהות האלה דוגמה, כי הם יכלו להשפיע. יכלו להשפיע בצדק שלהם, לא בכוח שלהם, זה הצדק. הצדק זה תמיד משפיע בכל מקום. זה כן התחיל. המטרה מזה עוד פעם, כאילו, חוץ של להשפיע על המדינה ולהשפיע על העולם הפשע, גם כל אחד יש לו אמא והוא מפחד על המשפחה שלו, וכל אמא מפחדת על הילדים שלה ועל המשפחה שלה. אז רצינו, אחת המטרות מזה, המטרה הראשונה, כאילו האמהות יש להם בקשות מהמדינה והממשטרה שיפנחו את הרצח של הילדים שלהם. זה המטרה הראשונה לאמהות. מטרה שגם מאוד מאוד חשובה, שיש כזה מחשבה, אני אישית היה לזה, שמי שנרצח, הוא, הבן אדם הזה עבד בפשע, הוא עשה דברים שלא מגיע לו. ככה זה הייתה המחשבה, כאילו, אף אחד לא מגיע למות ככה, אבל לא מסתם רצחו אותו, ככה זה הייתה המחשבה. אז אני גיליתי אם זה הגיע לבן שלי,
ואני יודעת איך אני גדלת את הבן שלי, ואני, איך זה יכול להיות שזה יקרה לכל, המחשבה הזאת שהייתה לי, אני עבדתי עליה הרבה עליה, שזה מחשבה לא נכונה. ואם זה קרה לבן שלי, וזה קרה לילד שהוא משחק אפילו בגינה, וזה קרה גם לבית, בכל מין, ואין לכזה גיל, מגיל מסוים, או אישה, או ילדה, או, או לא, זה יכול להיות שזה יקרה בכל מקום, ולמה שזה קורה? שזה קורה, יש כזה מלא נשק בלתי אפשרי בין ידיים של הילדים, ואנחנו כולנו בסכנת חיים. אני רציתי לשאול אותך, וואטפה, יש הרבה אימהות שאיבדו את הבן שלהם, והן חוששות להיחשף, או חוששות לצאת בפומבי נגד התופעה הנוראית הזאת, כי הן פוחדות שעדיין מבצעי הפשע לא נתפסו, ואז אולי גם המשפחה שלהם נמצאת בסכנה. האם בשיחות שלך עם השר בר לב ועם שרים אחרים, הצלחתם להשפיע משהו בקשר לתפיסה של כל הפושעים שרוצחים? תראי, הן לא חושבות, זה בטוח, זה אנחנו בסיפור הזה, הן בסיפור הזה, גם אנחנו, גם כל אחד. זה אפילו נשים מהציבור, שלא נרצח הילדים שלהם, גם מפחדות לדבר על זה. למה הם הפושעים לא, לא נתפסו. אני והאמהות שאיתי, כן, גם אנחנו מפחדות, אבל לפעמים, מה זה לפעמים? זה כבר התבוצץ, בוצץ בחוץ. זה אני אמא, שאיבדתי ילד ככה, מסתם, דם קר. מה יש לי לפחד יותר? על מה אני אפחד יותר? אני אפחד על החיי, זה נכון, אני מפחדת, אבל אני אומרת לך שזה קורה וזה יקרה. אין שווה, לא שווה, שזה עוד יפחד. יש מאמהות שגם איתנו, במאבק הן כבר מאוימות, בגלל שהן יוצאות לתקשורת ומדברות. אבל זה מבפנים מתפוצץ. אי אפשר לקחת את החבילה הזאת לבד. למי, מי תומך בכם? האם אתם מרגישים תמיכה מצד נשים אחרות, ישראליות, שהבן שלהם נהרג? רק על אללה. לא, אף אחד לא תומך בנו. אנחנו אמהות בקשר עם גרופ כזה קטן. אנחנו מדברות, נשיג אותנו כמה נשים, שתיים או שלושה, אז הן נשים בעולות, כאילו, מהציבור, כמו מייסם זלג'וליה וחיטה מועקד, זה מנעמת, לא יותר. והשיחה שלנו, אני אחזור אליך עם עומר בר לב, אפילו לפני עומר בר לב היה עם נשיא המדינה הקודם, גם הייתה לי, אני אישית פעמיים, שיחות עם אשתו של נשיא המדינה, עם מיכל הרצוג. וכן, הייתה לנו שיחות, הייתה לי פעמיים שיחות איתה, בארבע עיניים, הייתה אצלנו אורחת בטייבה, ואני ועוד אמהות גם דיברנו איתה על זה. תראי, כולם מקשיבים, וכולם, כן, אבל אין הבטחה, אין אף אחד מבטיח שזה אנחנו כן יכולים לעשות. אבל אנחנו לא מתייאשות כאמהות. אנחנו נבקש, ונבקש, ונבקש, ונבקש. אני אישית, עד היום האחרון שלי, אני נלחמת על הדבר הזה. וואטפה? להביא את השוויון ולהביא את הצדק. אנחנו מחזיקות אצבעות, וואטפה, מאחלות באמת, גם לך וגם לכל האמהות, שלא תדענה, ממקרים קשים כאלה. אמת, ולנשים עושות שלום. מודות לך מאוד על הרעיון הכואב הזה, אבל אנחנו מקוות שהוא לפחות ייקלט בלבבות. אני גם מקווה, אני גם מבוא הזדמנות, אני אקח הזדמנות להגיד לנשים עושות שלום, שזה מאוד, תודה רבה להם, שהם אנשים, המעמותה היחידה, שהביאה אותנו מההתחלה, מהיום בצעדה. הם נשים מקסימות, הם כזה, כן, ויש להם כזה דברים קטנים, מאוד קטנים, הם קטנים, אבל עושות הרבה. לפעמים יום אחד, אמא אחת הביאה לי את הכרטיס הזה, אני לא אשכח, אני שמתי אצלי והדבקתי את זה בכל מקום, ונתתי לה הרבה נשים, שזה מאוד מרגיש מה שהיא כתבה על זה, אז אני יכולה להגיד להם שלא תרוצה הרבה ילדים שלכם, ולא בכל
כל מי שאתם אוהבים. ותודה רבה לכם תמיד. תודה רבה. שאלה, נדע ימים טובים יותר. תודה רבה לך. שלום לך, אמיר תדמור, יושב ראש שותף של בית המדרש היהודי מוסלמי, שפועל באמצעות תנועת שורשים ג'ודור באזור גוש עציון. איך אתה מסביר את הצירוף הבלתי אפשרי הזה? שמעתי על שורשים ג'ודור מרגע הקמתה לפני 8 שנים. והייתי הסקפטי הכי גדול שאפשר להעלות על הדעת. דיברתי בדיוק כמוך, צירוף בלתי אפשרי. הגעתי לביקור. ובביקור הזה גיליתי דברים שהפתיעו אותי בגדול. קודם כל, פתאום לאירוע שבו הוזמנתי לארצות, הגיעו פלסטינאים משכם ועד רום הר חברון בדרום, ומתנחלים מאריאל בצפון ועד אותניאל בדרום. זה לכשעצמו הפתיע אותי. וכשראיתי את העוצמות והאינטימיות של הרגש האישי והכבוד ההדדי בין מתנחלים מגוש עציון לפלסטינאים מכפרי הסביבה, זה דבר שלא נתקלתי בו, ואני כבר די ותיק בתחומים האלה. זה הפתיע אותי. וכשלמדתי שהבנים, הילדים של הפלסטינאים והמתנחלים מגוש עציון והסביבה, הולכים יחד לקייטנות, והנוער עובר יחד קורסים להכשרת מנהיגות. וכשניסיתי לקבוע פגישה עם פעיל מרכזי, עם חברי מיירון יהושע, אז הוא אומר לי, אני לא יכול לבוא לפגישה איתך מחר. למה, מה קרה? הוא אומר, אני בתורנות מחר. איזה תורנות יש לך מחר? הוא אומר לי, אני מסיע חולים פלסטינאים לבית חולים שיבא. אז קלטתי שיש פה משהו בעל איכות ואינטימיות יחידה במינה, שלא זכיתי להכיר אותה בעשרות שנות פעילות. מה הן המטרות? האם זה חיבור בין דתות? האם זה באמת חיבור במגוון תחומים של שותפויות? והאם אתה רואה שזה באמת יביא לנו את השלום או יקדם את השלום? תראי, רביה, אני לא רוצה, למדתי בדרך הקשה, לא להיות יומרני עד כדי כך ולהגיד זה יביא את השלום. אבל שזה יעשה תהליך של שינוי בשטח, בהחלט כן. אני מאמין בזה מאוד מאוד. רציתי לשאול אותך, אמיר, כן. בעניין הזה על הדור הצעיר, אתה כאיש חינוך, שכל כך הרבה שנים הסתובבת במוסדות החינוך, ואתה מופיע גם בבית ספר לקצינים, אתה בכל זאת מרגיש בקרב הצעירים איזשהו שינוי לעומת מה שהיה לפני 40 שנה? אני קודם כל מאוד מודאג ממה שקורה אצל הצעירים, זו האמת. האמת היא מתסכלת מאוד. השירות הצבאי, והחוויות והכותרות, וגם הטרור, יוצרים נטייה חזקה מאוד ימינה, לצערי הרב. התהליך הוא די מתסכל, אבל זה לא חסר תקווה, זה לחלוטין לא חסר תקווה, כי יש גם התחזקות בשמאל, בהחלט יש. בגלל השיסוע וההקצנה, בוא נגיד, אוקיי, שקיימת היום בחברה הישראלית, האם זה מעיק עליכם, על הפעילות שלכם, והאם אתם בכלל עוסקים גם כן בקירוב בין הקצוות, כדי שנוכל לקדם את השלום עם השכנים שלנו? אנחנו עוסקים בכך, בהחלט. המטרה שלנו היא להפיץ את המסר שיהדות ואסלאם הם דתות אחיות. המתינות שקיימת בשתי הדתות, יכולה וחייבת להיות גשר להבנה, דווקא בימים הנוראים והקשים האלה, שיש מי שמנסה לדרדר את הסכסוך לסכסוך דתי. המגמה היא... רציתי לשאול אותך על יצחק רבין, מאוד קשה שלו.
מי שכמעט נגע בשלום אחרי הסכם אוסלו, עד כמה רבין מהווה בשבילך מימוש צוואה בלתי כתובה להמשיך את רוחו ואת דרכו? או, אין ספק, בגלל זה אני פה. אני רק בגלל זה אני פה. יצחק רבין היה מנהיג היסטורי של שלום. יצחק רבין שינה את עמדותיו בעקבות ההכרה שאין פתרון צבאי ולא יהיה פתרון צבאי. ובשלב מסוים הוא כן האמין שיהיה פתרון צבאי, והבין שזה עם לעם, זה people to people. ולכן הוא עשה את הדבר שהיה בעיניו בלתי אפשרי ובכאב בטן לא נורמלי, לחץ את ידיו של ערפאת בשביל להראות לעם הפלסטיני שיש כבוד, יש הרבה כבוד, ובלי כבוד לא יהיה שום תהליך שלום. ורק בגלל יצחק רבין והמורשת שלו, של השלום, שהוא הדרך היחידה לצאת מהתסבוכת שבה אנחנו נמצאים כבר 100 שנה, אני מקים היום יחד עם חברים פלסטינאים את בית המדרש היהודי מוסלמי. בהחלט. אתה אמיר מוצא פרטנר בצד הפלסטיני, כי כל הזמן אנחנו שומעים את הטענה אין פרטנר. אני לא הייתי עוסק בזה אם לא מצאתי פרטנר. הפרטנר הוא בראש ובראשונה היושב ראש השותף שלי, חאלד אבו עוואד, אבל גם חאלד לא יכול לעשות כלום אם אין לו שותפים. אז יש בהחלט שותפים, והשותפים באים כאמור מדרום הר חברון ועד שכם. להגיד לך שזה מספיק? לא, זה לא מספיק, רבי. להגיד לך שיש סימטריה בין הסקרנות הנוראית הבולטת, גם אצל היהודים וגם אצל המוסלמים, עדיין אין סימטריה. אבל זה מתקדם, בהחלט, זה מתקדמם, וכל יום יש יותר ויותר שותפים. אנחנו כולנו כבר למדנו שעל כל 3 צעדים קדימה, לדאבוננו נסוגים לפעמים 2 צעדים אחורה. וכבר קרה לי לא פעם שעל כל 2 צעדים קדימה נסוגנו 3 צעדים אחורה אפילו. אבל זה הסוד, זה הקסם. לדעת ליפול ולקום מחדש ולהמשיך, להמשיך, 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 לא לנתק את הקשר לרגע. והעיקר לא להתייאש, לא להרים ידיים, וגם התמונה של היונה שככה מרחפת לה מעל ראשך, היא מעודדת ומשאירה אותנו באופטימיות, אז באמת נקווה ש... אנחנו כן, בסופו של דבר, נגיע לשלום המיוחל, ונחיה כולנו בשלום ובנחת. שלום לריטה ברודניק, חברת תנועת נשים עושות שלום, ששבה לא מכבר מפולין, במסגרת סיוע הומניטרי של עמותת טופז למען נשים אוקראיניות. האם תוכלי לשתף אותנו בביקור הזה? זה היה מסע מאוד לא שגרתי, וגם החילוץ והסיוע, אמרת משלחת סיוע, זה גם ככה לבש פנים שונות, כי אני חושבת שהמילה שהכי הפיינה אותנו זה דינמיות ותגובה מהירה למצב המשתנה. אז כשמדברים על פעילות כזאת או אחרת שעמותת טופז עשתה, כי היו שם כל מיני משלחות סיוע שנמצאות בגבולות, במעברי גבול, ועיקר הסיוע וההתקשרות ממש מיידי עם נשים שבורחות, שחוצות את הגבולות לפולין. יש בעצם 17 מעברי גבול כאלה פעילים, כלומר ששם ניתן סיוע. מה שאנחנו עשינו במסגרת הפרויקט הוא לתת ולאפיין כאילו בעצם אוכלוסייה מאוד מסוימת בתוך כל הפליטות שבורחות, על הילדים שלהן והמזוודות שלהן וכל אחת מה שהצליחה לקחת בדרך וכל אחת עם הסיפורי חיים שלה, מי שנכנסה, יצאה, חזרה מכל מיני סיבות. זאת אומרת, זה לא איזושהי הגירה כאילו חד צדדית ושם נותנים איזשהו סיוע מאוד מסוים ומוגדר, אלא הכל ממש משתנה לפי הצרכים. אז בעצם
כמו שאמרתי, יש הרבה פעילות וולונטרית, יש הרבה כאילו פעילות של ארגונים ישראלים, ביחס לכמות המתנדבים בכלל, אנחנו מאוד מאוד שם ומורגשים, על כוחות, על כל כוחות הסיוע והחילוץ והעזרה ואנשי הדת שמגיעים. בפרויקט שלנו אנחנו התמקדנו בנשים שבעצם אין לנו, אין להן איזשהו מענה אחר, כי הרבה מהמסלולים של בעצם נשים שברחות מהמלחמה הוא לפגוש את הצרכים המיידיים, לענות עליהם ולעזור לה להתארגן כדי להחליט מה לעשות הלאה. זאת בעצם ככה מאוד מאפיין כאילו את המצב של הנשים שפגשנו. וכשהן צריכות את הריאורגניזציה הזאת של רגע להתאפס על עצמן, מאיפה הן ברחו, עם מה הן הגיעו, לאן הלאה, לעתים הן נשארות בלי שאלות או בלי אמצעים או אפשרויות כאילו בכלל לעמוד, מה הן יכולות לעשות עוד שבוע, מה הן יכולות לעשות עוד חודש. אז המצב הזה של אי ודאות הוא ככה דורש המון המון התגייסות פנימית, עצמית, של הקהילה, של עד כמה את יכולה להתחבר לקהילה. ושם באמת נבחן ככה החוסן הפנימי של כל אחת. בפרויקט של פגשנו כאלה שאין להם מענה אחר. ברשותך אני רוצה להשחיל שאלה. אומרים שהאוכלוסייה הנפגעת ביותר במלחמות זו אוכלוסיית הנשים והילדים. מה המצב בעצם של הנשים שם, של הילדים באוקראינה, ומתי בכלל יש אופק אולי שהמצב הזה יסתיים? אני יכולה להגיד שכולן מחפשות את האופק הזה, רבים, ממש, כולן מדברות מתי אני אוכל לחזור הביתה, או כמה זמן אני צריכה פה להתארגן כדי לבנות את החיים הלאה, כלומר, ממש כולם מבקשות את האופק הזה. בגלל שהמשלחת שיצאתי איתה, אני הייתי שם יותר בכיוון ראש ארגון המשלחת, כלומר לכל הצד גם הביצועי והאופרטיבי שלנו, כי אתם מכירות אותי, זה תמיד הצד החזק שיהיה בו, וגם על הצד של פיתוח היחסים הקהילתיים והזירה הקהילתית. שתי חברות במשלחת, הן היו פסיכותרפיסטיות מכל מיני תחומים וסוגים, ולכן השאלה ששאלת לגבי איך מתמודדות עכשיו עם טראומה, זאת באמת שאלה של התגייסות וכמה כוחות יש לכל אישה כאילו לעשות את זה. בגלל שהצוות שלנו היה מיומן דווקא בזה, אז אנחנו גם כאילו עבדנו ישירות מול הנשים, כי הנפגעות באמת הראשיות ואלה שסוחבות את זה הן הנשים עצמם, כי הן אלה שגם צריכות לדאוג לעצמן, גם צריכות לדאוג לילדים, גם צריכות לדאוג לפעמים גם לדור של סבא, סבתא, כאילו מי שהצליח להגיע איתן, ועול כאילו על לסדר את החיים מחדש הוא תמיד על האישה. רציתי לשאול אותך, עד כמה הניסיון שלך בארץ, כשעלית בגיל 10, עזר לך כמאגרת לשעבר, להתמודד עם דברים מאוד ספציפיים בקשיים של אנשים? כן, הגירה זאת הגירה, כן? כל מעבר ועזיבה כזאת פתאומית היא מזמנת את ה... לא יודעת אם הזדהות, אבל אני בהחלט מכירה את התחושה הזאת של להגיע לבית ספר, ואתה מדבר רק אוקראינית, ואת כל השפה הפולנית אתה לא מבין לגמרי. כלומר, יכולנו לעזור ולהזדהות גם מהמקום הזה. אבל השינויים הם מאוד גדולים. עוד פעם, אני חוזרת לסיפור של החוסן, כי אני חושבת שהאנשים שפגשנו הם בדיוק אלה שהן מצליחות להגיע לחוסנים שלהן, וגם כאילו להצליח להחזיק עוד משהו, גם כשאין להם את האמצעים כאילו הכלכליים בשביל עכשיו לשרוד במצב שלהם. אז אני אגיד שזה עניין של תודעה, אם הדברים הופכים להזדמנות או שהם הופכים לעוד משהו שמוריד אותך בדרך. ואיך קיבלו אתכן, ריטה, כנשים ישראליות שבאות לעזור? קודם כל, הנשים עצמן, זה לקח זמן לצבור אמון, כלומר, לבנות את האמון הזה. קיבלו אותנו לפעמים באהדה מאוד גדולה, ולפעמים בחשד גדול, כלומר, מה המניעים, ותמיד ניסו לחפש עוד את המוטיבציה הפנימית,
ולא האמינו שהנה יש פה איזה ארגון שבא כאילו פשוט לבנות שלטרים ולהכניס נשים שיוכלו לחיות בו ללא כסף, לשהות מסוימת שמוגדרת כאילו בזמן, וגם הם עם איזשהם יעדים פסיכו-סוציולוגיים כאלה וסוציאליים לארגון של מיצוי זכויות למשל. אנחנו נגיד אמן, נשאר כוח לך ולכל העמלות באמת, ואלה שמגיעות מרחיקות למקומות כאלה שגם סכנה עורבת שם, נשאר כוח. נשאר כוח. תודה, ואני רוצה לסיים בקריאה שגם מי שרוצה לעזור ועדיין לא מצא איך, המשלחות האלה ימשיכו לצאת גם בקיץ, כי נכון שהן לא מגיעות לכותרות, אבל מלחמות ההתשה ממשיכות. והמצב סוער ודינמי, אז לכן מי שיכולה ורואה את עצמה, אל תעססו. תודה רבה לך, פיתה. תודה רבה, יישר כוח. תודה רבה. זה סיפור על ימי מלחמת ששת הימים, על ישראלים ומצרים שנלחמו על גדות תעלת סואץ, ועל סגירת מעגל שיש בה רקמה אנושית אחת בימים של שלום. 53 שנים אחרי מצא יואב בן נפתלי מקיבוץ מצר את המזוודה שנדחקה בעליית הגג ובה סיפורי האנשים מהמלחמה. ב-1967, לאחר מלחמת ששת הימים, שלושה שבועות, חבר קרוב מאוד שלי הזמין אותנו ויחד איתי את איציק רותם שיושב איתנו פה ועוד חבר אחד שלא פה לסיור בסיני. אחרי שלושה שבועות הוא בא עם ג'יפ מצרי ולקח אותנו בטיול של שבוע בסיני. היה לנו רק תנאי אחד, שביום ה-30 נגיע לבית הקברות בהר הרצל להזכרה של חברנו שנהרג בכיבוש ירושלים. הגענו למחנה מצרי על גדות תעלת סואץ באיסמעיליה. ושם אני לא יודע למה, בין 22, חיטטתי במדפים ובקיטבקים של החיילים המצרים שחלקם שכבו מתים וחלקם ברחו, עברו את התעלה בלי נעליים, ואספתי עיתונות ומכתבים מהקיטבקים של החיילים. והתמנתי את כל המטען הזה במזוודה ושמתי בבוידם. העליתי את הבן שלי מהסולם לבוידם, והוא התחיל להוריד את כל הצעצועים של הילדים ועוד ועוד דברים מהמיון, ואז הוא מוצא מזוודה מודל ישן, משובצת, פסים, מזוודה אדומה, ומוריד אותה ואני פותח אותה ומגלה בפנים, וואי, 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 50 וכמה שנים אחורה, את המטען הזה, את העיתונות ואת המכתבים שהבאתי מסיני. אני פותח וחושב מה אני עושה עם זה, איפה אני שומר את זה. ואז השכנה שלי, ידידה שלי, ובת הגרעין שלי, נילי שחר, אחראית על הארכיון במצר, ואני אומר לה, נילי, בואי תראי משהו. ואת בארכיון, קחי את זה, תעשי מה שאת רוצה, אני לא יודע מה לעשות עם זה יותר. כשהחליט להפקידה בידי נילי שחר, ארכיבאית הקיבוץ, הצליחה בתושייתה ליצור קשר עם שגרירות מצרים, ולהחזיר את פיסות החיים האבודים. יואב מביא לי את המזוודה הזאת ואומר לי, את תדעי מה לעשות עם זה. ואני כארכיונאית שמחפשת תמיד מסמכים של אחרים בשביל עצמנו, אני רואה בתוך המזוודה הזאת מכתבים ותמונות של אנשים שאולי הם אינם כבר בחיים, חיילים מצרים. נשארתי בהלם. אני אמרתי, זה חייב לחזור למשפחות שלהם. והיום אנחנו נמצאים נפגשנו עם שגריר מצרים ועם בכירים מצריים ומסרנו להם, סיפרנו להם את כל הסיפור, הייתה התרגשות מאוד גדולה. ואני חושבת שזאת איזושהי נקודת אנושיות אלמנטרית שעליה אנחנו צריכים להתבנות. אני אמרתי להם שם שאני חברה בנשים עושות שלום, שאנחנו 50,000 נשים, שאנחנו רוצים את השלום, ושמצרים היא דוגמה בשבילנו איך אפשר להביא את השלום. זה די מרגש לבוא ולהופיע בפניהם. לא רוצה להשתמש מושגים של כבוד, אבל אני חושב שזה היה טוב. מקווה שנוכל לעשות דברים כאלה עם הפלסטינאים. זה קיבלנו מהשגריר אחרי שביקרנו והעברנו להם את המסמכים ואת המכתבים.
קיבלנו לאות הוקרה, לאות תודה, והרבה התרגשות. עד כאן תוכניתנו להיום, דינה. תודה רבה לך. להתראות. תודה רבה לך, רביה. נעמתי מאוד. להתראות.